אז דוקטור נתן אופיר, מנהל מכון מאורות להוראת המדיטציה היהודית. מה שלומך? מצוין. מה איתך, עידן? בסדר גמור. אז דוקטור אופיר, תספר לנו בבקשה איך המדיטציה היהודית יכולה לעזור בנושא כמו זוגיות. על ידי המדיטציה אנחנו נוכל להכיר קצת יותר מה קורה בפנים, לפתח את האינטליגנציה הרומנטית, האינטליגנציה הרוחנית, הרגשית, ולהתחיל להגיע לנשמה התאומה. אז זה מה שאנחנו מחפשים, את הנשמה התאומה? הרבה אנשים מחפשים. אולי אפשר להסתפק במשהו מעין או קרוב לנשמה התאומה. כן. זה אחת המטרות בתוך המדיטציה, לגלות מה באמת חשוב לנו, מה באמת אנחנו מחפשים. אז נגיד שאני רווק בן 30, היו לי כמה מערכות יחסים קצרות יחסית, אני מחפש okay. עכשיו זוגיות, אתה מציע לי להתחיל לתרגל מדיטציה יהודית פעם ביום? אפשר, אם אתה לומד את השיטה, איזו מיומנות, אפשר להתקשר פה באסקימו ולקבל קצת הדרכה. כל בוקר לתרגל את מציאת הזיווג עד שתמצא, וברגע שאתה מוצא מועמדת פוטנציאלית, אז אפשר ללמוד לשדר את האהבה התורה, לשדר אליה. להשתמש במדיטציה כדי למשוך בצורה נבונה את מי שבאמת מתאימה לך, עידן. תודה, דוקטור. יש איזה שהם מקרים של אולי מהזמן האחרון שאתה יכול לספר, לאו דווקא רווקים, זוגות שעזרת להם, נשים, כן. זוגות שנפרדו אולי. כן, יש לי סיפורים מרתקים. הגיע אליי בחור חרדי שעזב את אשתו וששת ילדיו, הוא שמע על התרגול המדיטטיבי. לקצר את הסיפור, אחרי 10 פגישות, חלק גדול מהם כבר אשתו הצטרפה, הם גילו שניתן לחזק את הזוגיות ואת האהבה על ידי המדיטציה. היינו אחרי שהם נפרדו? כן, הוא חזר אליה. אני לימדתי אותו שיטה לגלות את האהבה הפנימית ולחזק את הקשר, קודם כל ברמה הרוחנית, במישור היותר, נקרא לזה, פחות גשמי. ובסופו של דבר הוא חזר לבית, והם מתרגלים היום מדיטציה במשותף. איך מתרגלים דבר? ממשיכים עכשיו, עכשיו גם האישה מתרגלת את זה? כן, מה שהיא גילתה בתוך המדיטציה, שיש לה, יש לה טראומה די רצינית של הפלה. וההפלה הזאת גרמה לה להתרחק מבעלה. ועכשיו... שישה ילדים, יש לה פחד מהפלה? כן. זה מה שהיא גילתה בתוך התרגול המדיטטיבי. היום יש להם תרגולים שהם עושים ביחד, של למשל להסתכל בעיניים אחד מול השני, ולגלות את האהבה הנסתרת. זה יפה. לשדר טוב, אהבה תורה. סיפור עם סוף טוב. כן. אני מאחל לך גם כן. כן, אתה יודע, אם משהו יבוא, אם הנפש התאומה תגיע, אז נדע, ננסה לזהות אותה. אוקיי, אבל יש דרכים לתרגל את המדיטציה כדי למשוך אותה אליך. אז אני אמשיך לקרוא את החומר. טוב, נעשה עוד רעיון בנושא הזה, איך למשוך את הבת זוג הכי מתאימה. זה נשמע לי כמו נושא שאפשר לעשות ממנו בית ספר. בסדר, תודה רבה. בבקשה, עידן. להתראות.